היום אני עושה עוד סרטון על המקלדת של גוגל, ג'יבורד, והיום אני אתן לכם טיפ מאוד שימושי. הקישור לסרטון הקודם, לטיפ הקודם על המקלדת, יהיה למטה בתיאור, שתוכלו להיכנס ולראות. היום אנחנו נראה איך לעשות טקסט קבוע. מה זה אומר? הרבה פעמים אנחנו כותבים את אותו טקסט לאנשים. למשל, שואלים אותנו מה המייל שלנו, או מה הכתובת, או אולי משהו שקשור בשעות פתיחה של העסק, או כל טקסט שאתם מוצאים את עצמכם כותבים אותו שוב ושוב. המקלדת של גוגל כוללת בתוכה מילון אישי, שבתוכו אפשר לשמור את כל הטקסטים הקבועים האלו, ולשלוף אותם בקלות בלי לכתוב אותם כל פעם מחדש. זה ממש כמו טקסט קבוע בוורד וכל הדברים שכבר הסברתי בעבר. זה עובד על אותו עיקרון. אז קודם כל, אם אין לכם את המקלדת הזאת בטלפון, אתם צריכים להתקין אותה מהגוגל פליי, אוקיי? מחנות האפליקציות, או מהאפסטור. ואני אשים קישור גם להורדה. אז אחרי שמתקינים אותה, צריך להגדיר אותה כמקלדת ברירת המחדל. אז הנה אני פתחתי אותה פה, כאן אני מדגימה בוואטסאפ, אבל זה עובד בכל מקום שבו אתם יכולים לכתוב, אם זה פוסט ברשתות, אם זה במייל. המילון הוא בתוך המקלדת. אז כאן במקרה הזה אני מדגימה בוואטסאפ, אבל זה עובד בכל מקום שבו אפשר לכתוב. אז במקלדת יש לנו פה את הסמל של גלגל השיניים, את הסמל הזה של ההגדרות. אנחנו לוחצים עליו, וכאן בהגדרות אנחנו גוללים קצת למטה, ויש לנו כאן מילון. נלחץ על זה, ונלחץ כאן איפה שכתוב מילון אישי. וכאן יש לנו את השפות שמוגדרות אצלנו במקלדת. כרגע אצלי יש לי כאן אנגלית ועברית, אני מניחה שגם אצלכם אלו השפות שאתם תראו. אם הטקסט הקבוע שלכם הוא בעברית, תלחצו על עברית. אם הטקסט הקבוע שלכם הוא באנגלית, תלחצו כאן על אנגלית. אני אלחץ על עברית ונמשיך. כאן כתוב לנו, אוקיי, בחרתם בעברית, אבל כרגע המילון האישי ריק. לא שמרתם כאן עדיין כלום. נלחץ למעלה על סמל הפלוס. ובשורה העליונה כאן אנחנו נכתוב את כל הטקסט, את כל מה שאנחנו כותבים כל הזמן לאנשים. אוקיי? שוב, זאת יכולה להיות תשובה קבועה. זה יכול להיות מידע מסוים שחוזר על עצמו. זאת יכולה להיות כתובת. זה יכול להיות מידע ששואלים אתכם למשל למי לפנות, ואתם כותבים כל פעם לפנות למשל, סתם לדוגמה, לדנה. כל דבר שאתם מוצאים את עצמכם כותבים באופן קבוע שוב ושוב, תקלידו אותו פה, את הכל, כאן למעלה. אחרי שמקלידים, עוברים לשורה השנייה, ובוחרים כאן קיצור, איזשהו טקסט או צירוף מסוים, טקסט או מספרים, מה שתבחרו, אבל שזאת לא תהיה מילה הגיונית. לדוגמה, אם כאן למעלה כתבתם טקסט קבוע, למשל כתובת, אז הקיצור לא יהיה המילה כתובת עצמה, הוא יהיה המילה כתובת עם תוספת מסוימת, כדי שזה לא יזהה את המילה כתובת כמילה רגילה. אז למשל, אם זאת כתובת של העבודה, אפשר לעשות קיצור המילה כתובת והאות עין. אם זה כתובת של משרד, אפשר לעשות המילה כתובת והאות מם. אוקיי? תבחרו לעצמכם איזשהו קיצור שאין לו משמעות, שזאת לא מילה רגילה, אבל שאתם תדעו מה זה אומר. שזה יזכיר את הטקסט עצמו, שזה יזכיר על מה מדובר. אוקיי? לצורך הדוגמה כתבתי כאן רחוב כנרת 12 חיפה. הקיצור הגדרתי אותו המילה כתובת והאות מם. למשל משרד, לא משנה. אחרי שהגדרנו, אנחנו לוחצים על החץ וחוזרים אחורה. אחרי שיצאנו מהגדרות, אנחנו חוזרים למקלדת שלנו, למסך הכתיבה. בדוגמה הזאת אני שולחת לעצמי, אבל בואו נגיד ששאלו אותי פה על כתובת, אוקיי? בגלל ששמרתי את זה קודם וקבעתי לזה קיצור, אני לא צריכה לכתוב עוד פעם את כל הכתובת עצמה, אני פשוט מקלידה פה את הקיצור שקבעתי. אז אני כותבת כתובת מם. הקלדתי,
וכאן למעלה, מעל המקלדת, יש לי פה באמצע את הטקסט הקבוע. אנחנו רואים את המילה הראשונה, כמה נקודות, ואת המילה האחרונה. אבל זה כל הטקסט. כל מה שנשאר לי זה פשוט לבחור אותו, ללחוץ על זה. ואז הטקסט מופיע, כל מה שנשאר לי זה לשלוח את התשובה, לעשות פה שליחה. וזהו, ושלחתי את ההודעה, השתמשתי פה בקיצור של טקסט קבוע. אז ככה משתמשים במילון האישי, ואפשר להוסיף עליו מה שתרצו, כל דבר שחשוב לכם לשמור, זה יחסוך לכם המון זמן. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק, לשתף אותו עם אנשים נוספים. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.